תודה, אכן, הנה סניר לוי בירוק, לוקח את בני יהודה בלבן ואת טבריה בשחור כחול אל מרכז המגרש, ונקווה מאוד מאוד שלא נצטרך פה לדבר על טעויות שיפוט. הוא שופט מצוין, סניר לוי, אבל אנחנו עדים לכך שגם בליגת העל יש לנו טעויות עם שיפוט עבר. אנחנו אבל הישר אל ההרכבים, עירוני טבריה, כמו שהזכרתם, שתי נקודות פחות מבני יהודה, מחזירים את עדן ירושלמי הביתה. מחיאות כפיים לעדן ירושלמי, שהיא אחת החטופות, ושחקני בני יהודה מחזיקים את השלט. רק שנחזור הביתה בשלום, כמה ילדה יפה, נקווה מאוד באמת כמה שיותר מהר הביתה. ואנחנו במעבר חד אל ההרכבים, אלה שיצטרכו לתת כאן 90 דקות מטורפות בשער של טבריה. טל בומשטיין, ארבעה שחקני הגנה, שי קונסטנטין, בן ואבא, יעקב אבבה ואלי בלילדי קישור, גדעון הקאווה, יניב בריק, ריף מסיקה התקפה, פרנקו מזורק, אחמד עבד, וואיב חביבאללה, בני יהודה, בשער תמיר ללו, שחקני ההגנה, עידן רטה, סתיו ישראלי, ספיר איתך ושחר רוזן, קישור סולומון דניאל, מוטי ברשצקי, ברי אבו בקר, התקפה שווית מזל, מיקו ממן, אג'י אייפורד. הקהל, אם אני מסתכל על הקהל מולנו, אם זה יציע של 2,000 איש, כמו שאומרים אנשי טבריה, אז יש לנו משהו כמו 1,700 אוהדים של טבריה, מתחתנו בטח יותר מ-500 שיקצו לבני יהודה, אבל בסך הכל צריכים להיות פה על המגרש, ביציעים 2,500 איש, וזה כנראה מה שיש. עכשיו שחקני בני יהודה בלבן, מקשים אל היציע, אנחנו נשמע כל השידור, חברים, את הטופים ואת המחיאות כפיים, כי הם ממש ממש מתחתנו, לא היו אמורים להיות ביציע הכבוד, כמו שציינתי קודם, אבל לא הייתה ברירה למשטרה, לא רצו דוח הגדול ביציע, מימין לעמדת השידור של אוהדי בני יהודה, פתחו להם את יציע הכבוד, וככה יש להם יותר מרווח לנשום אוויר. ואנחנו כבר, אחרי שדיברנו כל כך הרבה בשבוע האחרון, רז, לא מעט על העניין הזה של הכרטיסים, ומה יהיה ולא יהיה, אנחנו כבר עכשיו בפתיחת המשחק, אין ברירה. רך ורק. כן. והשינוי הכי גדול שדיברנו עליו במהלך השבועות האחרונים בבני יהודה בעניין של ההרכב, כי בדרך כלל עידן רטה ושחר רוזן, שני מגינים טובים, תוקפים, הם טובים למערך של שלושה בלמים. למה אמרתי הרכב התקפי מאוד? כי שני המגינים ההתקפיים האלה היום רק עם שני בלמים, ותהיה עבודה קשה היום לסתיו ישראלי וספיר איתך. התקפה מהירה מאוד יש לעירוני טבריה. נראה מה מכינים לנו כאן, אלירן עטר ועומר פרץ. יצאנו לדרך כבר עם ריף מסיקה, כבר לכיוונו של חביבאללה, שחקן התקפה מהיר מאוד. האם הוא מגיע, מצליח להסיק את הכדור? מצליח. הכדור פוגע אמנם, אבל הרחקה עד הבלם ואבא, שני הבלמים הקבועים, ואבא ואבבה. הנה ואבא קדימה לכיוונו של עבד, ישראלי שם ראש, מגיע לברשצקי, בלילתי, מסיקה, הקאווה, שוב אחורה, מקבל אבבה, שמאלה בלילתי, מכניס טוב לריף מסיקה, מאבד, אבל סתיו ישראלי מרחיק עד מקוממן, הקאווה אחורה לאבבה, ימינה צ'י קונסטנטין, הנה חביבאללה, עליו רוזן, הוא מהיר מרוזן, אבל רוזן שם רגל חוץ לזכותה של טבריה. קונסטנטין לוקח את הכדור. הנה בא לקבל עכשיו בריק, אבל נוסר לריף מסיקה, והכדור הוא כדור חוץ לזכותה של בני יהודה. כדור חוץ מסמן סניר לוי, לא כדור חופשי. שחר רוזן ייקח את הכדור מהיד. הנה איבוד כדור, הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות, בתוך הרחבה, עבד לא, מזורה גם לא. איזה החמצה ענקית לבני אלף טבריה. שתי החמצות בתוך שנייה אחת. וואו, איזו התחלה. טבריה יכולה הייתה לעלות ליתרון אחרי דקה וחצי, פעמיים, תראו מה זה.
הנה עכשיו חביבאללה בצד ימין, עובר את חוזן, נכנס לתור הרחבה, יש לנו כדור קרן לטבריה. וואו, איזה פתיחה לטבריה. הכדור יוצא למסיקה, ויתרו על כדור קרן, מסיקה יכול לבעוט משם, הוא מעלה את הכדור לתוך הרחבה, נגיחה של מיקו ממן, כל שחקן. הצלה, מה זה? השנייה במיוחד, מזורק לבד מולו, רק לתת לו לפינה, אבל רק שנייה רז, בוא נהיה עם כדור הקרן, נכנסנו לדקה הרביעית, לחץ בלתי רגיל של טבריה. הנה הכדור עולה לתוך הרחבה, מי נוגח ראשון, אבל הכדור של ואבא נוגע בו אחרון, וסניר לוי רואה את זה, וזה כדור מקו 5 מטרים לתמיר ללו, בהתחלת משחק פנטסטית, כמו שאמרת רז. הצלות גדולות, אבל אפשר להגיד שגם אבד ומזורק החמיצו, נכון? גם... כבר מגיע מסיקה, נכנס טוב עד עכשיו למשחק, היו לו תקופות לא טובות בטבריה, אבל הפעם הוא מאבד את הכדור לשחר רוזן, אולי התקפה ראשונה של בני יהודה. סולומון דניאל שמאלה לאייפורד, ויש לו מהירות, הוא בטח יותר מהיר מבאבא שבא אליו עכשיו, בוא נראה, הנה אייפורד הולך לאמצע, צריך להוציא כדור רוחב, מוציא אותו לברשצקי, עכשיו רטה מצטרף להתקפה, מעלה כדור טוב לתוך הרחבה, הנה הזדמנות, לא מגיע אל הכדור אייפורד, אבל עדיין רטה בתוך הרחבה, סניר לוי לא שורק לפנדל, אנחנו חייבים לראות את זה, האם הייתה שם מכשלה. בינתיים ההתקפה ממשיכה עם שביט מזל, הנה מזל עובר ומוכשל. חברים, תנו לנו, הוא לא חוזר, אני חייב לראות אם היה פה פנדל וסניר לוי פספס את זה על רטה, בוא נראה. לא פנדל, ראיתי פעם נוספת בהילוך חוזר, תודה לצוות הנהדר שלנו כאן באפולה, לא פנדל. הנה כדור חופשי לזכותה של בני יהודה, המרחק 27 מטרים, קצת שמאלה, משאיר שביט מזל את הכדור לברשצקי, ואם הוא משאיר את הכדור לברשצקי, זה כדור חופשי שיעלה לרחבה ולא ייבעט לשער. אם היה שם שחקן עם רגל ימין טובה, זה היה הולך לשער. לדעתי אלירן עטר במגרש היה לוקח את הבעיטה לשער, אבל בואו נראה מה ברשצקי מתכנן לנו. אנחנו סיימנו עכשיו 5.5 דקות באפולה, רק את הקהל של בני יהודה אנחנו שומעים. בוא נראה את מוטי עכשיו עם הכדור החופשי. סניר לוי מזהיר את השחקנים מדחיפות בתור הרחבה, הנה הכדור עולה, לא מספיק טוב. מגיע הראשון מזורק, נגיחה של אחמד עבד. הנה מזורק לעבד והוא מהיר, אבל אייפורד עליו גם מהיר. בוא נראה אם הוא עובר את אייפורד. הנה עבד, הולך כבר את כיוון הרחבה, שם רגל אייפורד, הכדור נשאר אצל עבד, ליד דגל הקרן. מוריד כדור לא מדויק, יכולה לצאת עכשיו עם ברי אבו בקר בני יהודה. שביט מזל, שמאלה, ברשצקי מריץ את הכדור קדימה לברי אבו בקר, הקאווה שם שם רגל, נפגע קצת, אבל השופט סיר לוי אומר שום דבר. עכשיו היציאה היא של בלילדי, רגל שמאל טובה. כדור ימינה של נבדל 3 מטר לאחמד עבד, ולכן הוא עוזב את הכדור, והכדור יוצא לחוץ לזכותה של בני יהודה. כן, אם הארבע דקות הראשונות היו רק בשליטה של טבריה, ראינו את 2 הדקות האחרונות של בני יהודה שנכנסו גם הם למשחק. רוזן. הנה שביט מזל בא לקבל, יוצא קדימה, עדיין רוזה, שביט מזל מאבד, חביבאללה, הקאווה,
כדור חופשי לטבריה במחצית המגרש שלה. בריק לבלילטי. מזורק. שוב מסתובב אחורה לאמצע לאקאווה. ואבא. שמאלה, בריק. בלילטי. מה יעשה בלילטי? שמאלה לריף מסיקה. בריק, משאיר למסיקה. מזורק. והבא, קונסטנטין כועס שלא קיבל את הכדור ממזורק, היה פנוי בצד ימין. הבא. טוב, ממן גובר עליו, אבל הכדור מגיע לבלם השני לבא. סולומון דניאל מאבד, מזורק. עיבודי כדור פה, ויש גם עבירה של ריף מסיקה על סולומון דניאל. בוא נראה שוב את העבירה של מסיקה על סולומון דניאל. כן, יש עבירה, בוודאי. איתך. איתך מקבל הרכב ראשון באחד המשחקים הכי חשובים של בני יהודה עונה. הנה מקפיץ כדור לכיוונו של מזל! מזל יכול היה לסדר לעצמו! בבא, אלי בלילטי. הנה החטיפה של ברשצקי! אבל בלילטי שם גוף והכדור יוצא לחוץ לבני יהודה. שצקי, ממן, שוב חוץ ליד דגל הקרן, הפעם פוגע בשחקן של בני יהודה בממן ויוצא לחוץ לזכותה של טבריה. אבא טועה, הנה רטה. אתה הולך טוב. עכשיו ההרחקה לכיוונו של חביבאלה. אם הוא משתלט מול רוזן, שם לו גוף ועובר אותו והולך קדימה. עדיין חביבאלה, אבל המסירה האחרונה הוא העיף חביבאלה. ללו מנסה כדור ארוך, אבל לאף מקום, לשוער, משוער לשוער. בומשטיין מוריד את הכדור לאבבה. ואבא, אקאווה, הנה בריק. בלילטי, מזורק, יכולה להסתכן פה עם המסירות האלה, טבריה. שמאלה בלילטי. גדעון אקאווה. הנה ארוך לכיוונו של חביבאלה. ארוך מדי, יוצא לחוץ לבני יהודה. ברי אבו בקר. סתיו ישראלי. באמצע ממן, הנה איבוד כדור, וזה מסוכן האיבוד הזה של מיקו ממן. מזורק בועט, אבל הישר לספיר איתך. שביט מזל, אוי. לא מבינים אחד את השני בתחילת המשחק, אולי הלחץ, אולי המתח.
הנה הכדור הארוך, אולי עכשיו יגיע לחביבאלה, מגיע, מנסה לעבור את רוזן עם החזה, לא מצליח, הנה שביט מזל. ברי אבו בקר, אג'י אייפורד, עליו קונסטנטין, שמאלה, עכשיו מקבל רוזן, באמצע סתיו ישראלי, כדור חזק שלדעתי יכול לצאת החוצה, אבל ישראלי שם רגל. עומר פרץ לא אהב את המהלך האחרון, צעק קצת למטה, אבל זה כדור חוץ לטבריה, ייקח אותו אלי בלילתי. מזורק. מנסה לעבור בין שניים, והכדור מגיע למזל, אולי התקפה מסוכנת עכשיו של בני יהודה. עם אייפורד בצד שמאל, עליו קונסטנטין. מה יעשה אייפורד? מעלה כדור מצד לצד, לא מדויק. מוריד את הכדור, בריק. סוגר טוב את ברשצקי, בטח שלא מרימים כדורים לברשצקי. סגרנו 13 דקות. הבא, ימינה לבאבא. בן ואבא מעלה את הכדור לכיוונו של אחמד עבד. נבדל של עבד. ספיר איתך ייקח את הכדור החופשי לטובת ההגנה של בני יהודה. הנה בא מזל. איתך מחזיר לתמיר ללו. מקפיץ כדור טוב לכיוונו של רטה, עליו מזורק. טוב, מוסר לברשצקי. הנה משתפת ברי אבו בקר ושמאלה לאייפורד, עד עכשיו מצוין, יצאו לדרך, הנה אייפורד מאבד, לא, כדור מגיע לרוזן, הנה ברי אבו בקר, באמצע סולומון דניאל, שוב ברי, מקפיץ כדור טוב לרטה, רטה מגיע, רטה מגיע, לא מגיע! כדור מקו 5 מטרים לטל בומשטיין, השוער של טבריה. הבא בא, מבלם לבלם, יוצאים קדימה עם מסירות קצרות לוואבא. הנה חביבאלה, רוזן עליו. מה פוסק סניר לוי? כדור לזכותה של טבריה. עד עכשיו מסתדר שחר רוזן עם וואיב חביבאלה. שי קונסטנטין לוקח, קטנה לבריק, אחורה לבאבא, ומשם לאבבא יכול לצאת, יש לו קצת שטח לצאת קדימה. הנה שמאלה בלילתי. עליו רטה, הולך לאמצע, מנסה לעבור את רטה, בשום אופן לא יכול לעבור. חוץ לבני יהודה. ישראלי. רטה. הנה קטנה למיקו ממן, עליו אבבא, והוא מצרף את ברי. ברי מאבד. כדור מגיע בסופו של דבר לקונסטנטין. מה יעשה שי? ימינה חביבאלה, אם הוא מוסר לחביבאלה, נותן לו. לא מחזיר לקונסטנטין, הולך לאמצע. מסתובב על שחר רוזן. הנה, עדיין חביבאלה. עכשיו צריך לבוא כדור לאמצע. לא, עדיין לא, חביבאלה. הנה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא מספיק טוב. רטה בקלות משתלט, אבל עד גדעון הקאווה. בריק. ריף מסיק, קבל קבל, יצא קצת מהשטח על החוץ, שמאלה לבלילתי, מזורק, הולך לאמצע, עובר את רטה, עדיין לאמצע, מזורק לתוך הרחבה, חביבאלה, מקדים אותו, ללה, תמיר ללו, קדימה לברשצקי, מקדים אותו בלילתי, לא עובר את סלומון דניאל, הנה ממן, מאבד, הקאו, מגיע לסלומון דניאל, גם לא מדויק, הבבא מזהה את זה, את המסירה של ברי אבו בקר. מזורק. מסיקה. הקאו. ואבא. טבריה לא
מצליחה להתגבר בינתיים על ה... כן, נכנסנו לדקה 18 לדקות טובות של טבריה, אבל ללא מצב ממשי לשער. מבחינת החזקת כדור, הדקות האחרונות רק בהחזקת כדור של עירוני טבריה בבני יהודה רודפת אחריהם. לא מצליחה לקחת להם את הכדור, אבל הסגירה בהגנה של בני יהודה לא מאפשרת לא לאחמד אבד ולא לחביבאללה להיכנס. בואו נראה עכשיו אולי עוד התקפה. הנה מקבל את הכדור יניב בריק. צד ימין שלו, קונסטנטין פותח. מוסר לאמצע לגדעון הקאווה. הכדור יחזור עכשיו שוב לבלמים. תראו את הסגירה של בני יהודה, שלוש שורות מסודרות מאוד מאוד טוב. אולי בלילתי יעשה משהו. הנה בלילתי, מכניס את הכדור לריף מסיקה לתוך הרחבה. גוף של סתיו ישראלי. ואלה הניסיונות העקרים של דבריה להיכנס לתוך הרחבה. כשעד עכשיו אנחנו 18 דקות של כדורגל, חביבאללה ואבד לא הגיעו לאפולה היום. אלה שני שחקנים שחייבים להיות טובים בשביל לנצח את בני יהודה, ועד עכשיו 18 דקות. קשה לו מאוד, ואחמד זה לא התפקיד שלו. מה שלא יהיה, אחמד אבד הוא לא חלוץ מרכזי, הוא שחקן מהיר לאחד הקווים. היום הוא תופקד חלוץ מרכזי, לא הצליח לעשות הרבה מול איתך וסתיו ישראלי. בוא נראה עכשיו את תמיר ללו, שלפני כמה דקות הייתה לו יציאה אמיצה מאוד לכיוונו של חביבאללה, לכיוונו של אייפור. אבל לא מגיע, מי שמגיע זה בריק, עכשיו מגיע ואבא, והכדור מגיע לחביבאללה. עליו רוזן, עד עכשיו הוא התקשה מול רוזן, למרות שהוא מהיר מרוזן. הנה, רק דיברנו, עבר אותו בין הרגליים, והוא הולך לאמצע, ועובר, ועובר קדימה, ונותן לו סניר לוי לרוץ קדימה, והכדור עכשיו לכיוונו של... רטה מרחיק, אבל בסופו של דבר סניר לוי מחזיר את המהלך, נותן כדור חופשי מוצדק ביותר לחביבאללה, שנתפס שלוש פעמים בדרכו לשער של בני יהודה. זה היה צהוב לשחר רוזן, בינתיים סניר לוי לא הוציא כלום. אולי הוא לא רוצה לחמם את המשחק, מרגיע אותו, אבל זה היה כרטיס צהוב ללא ספק. אנחנו עם כדור חופשי, אנחנו רגילים שבני יהודה מסתדרת בכדורים חופשיים יותר מ-20 מטר משערה. וזה מה שהיא עושה עכשיו, הקו הלבן של בני יהודה ממוקם 20 מטר משערו של ללו, לא על קו 16 מטרים, אלא ב-20 מטרים. אז מה יעשה מסיקה? הוא מעלה את הכדור בכיוונו של ואבא, והרגל של סולומון דניאל מקדימה את ואבא, ויכולה לצאת עם שחר רוזן, עכשיו הוא בצד, מאבד כמעט הכדור, הנה, ברי אבו בקר, אבל עכשיו לוקח את הכדור הבבא, הנה הזדמנות לביתה לחביבאללה! איזו עצירה של ללו! הכדור הלך למסגרת, ראינו מפה מלמעלה את הכדור הולך למסגרת, אבל ללו התייצב נהדר. הנה, תסתכלו את זה עכשיו בשידור, חוזרת לה את חביבאללה. והנגיעה הקטנה של ללו אולי מצילה כאן שער בטוח. מאוד. וואו, איך הוא שם את היד. אנחנו עם קרן לטבריה, נכנסנו לדקה ה-21. טבריה טובה בהרבה מבני יהודה בעשר הדקות האחרונות. הכדור רק ברגליים שלה, בני יהודה רק רודפת. ויש שחקנים בבני יהודה שלא יודעים לרדוף, הם שחקני התקפה טובים. בוא נראה עכשיו את מזורק עם כדור הקרן. נותן לקונסטנטין, הוא זה שירים? לא, הוא מוסר את הכדור למסיקה, הוא ירים. הוא מוסר עכשיו לכיוונו של בלילתי, אבל הכדור יצא לקרן. לקבל ולבעוט משם בשמאל מ-25 מטרים לשער, אבל הפעם הכדור יוצא לקרן. אולי קונסטנטין עכשיו ירים בלי תרגיל, בוא נראה. נכנסנו לדקה 22. שי קונסטנטין, המגן הימני, רץ את כל הדרך שמאלה לידו מזורק, ועוד לידם ריף מסיקה. נראה אם יבוא כדור לתוך הרחבה או עוד מסירות ביניהם. ידעתי, הנה מסירה. הנה מזורק והנה ריף מסיקה, אבל הוא מרים את הכדור לתוך הרחבה! 1-0 אחמד אבד! דקה 22, אחמד אבד בנגיחה מקרוב! גם הפעם ללו לא הצליח לעצור! ואחמד אבד נועץ את הראש! ובדקה 22 קובע! עירוני טבריה 1, בני יהודה 0! מגיע, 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 הם טובים יותר,
ואתה יודע רז, נגעת בנקודה הנכונה. יש מגיע בכדורגל, אבל הכדור ברשת זה המגיע. ואחמד עבד עושה את זה בדקה 22. לפני כמה דקות אמרתי לכם, עבד וחביבל, שני שחקני התקפה מצוינים בדבריה, לא נכנסו למשחק. אבל מה שהיה צריך עכשיו אחמד עבד, כדור מדויק לראש, לא לעשות מאמץ. הוא לא קפץ. הוא עמד ונגח, וזה אומר לחמן שזה טעות של הגנת בני יהודה. כן, ואנחנו אחרי דרמה בלתי רגילה בדקה 22. אולי עומר פרץ יצטרך לעשות כאן חושבים, כי אני חייב לשתף את אייל בעניין הזה, כי כשהכדור כל הזמן ברגליים של טבריה, אז יש שחקנים שיודעים למנוע כדורים. כשאני מסתכל על ברשצקי, ממן ומזל, הם שחקני התקפה טובים. לרוץ אחרי כל שחקני טבריה זה לא בשבילם, אייל. מול שניים. נכון. אין ספק בכלל מה שאמרת. דבריה עם ארבעה שחקני קישור, כי כל הזמן מזורי כוזב בצד שמאל נכנס לאמצע. יתרון אדיר על שני שחקני קישור, רק סולומון דניאל וברי אבו בקר. ואני בטוח שעומר פרץ... הנה מזל, 16 מטר מהשאר, בריק במשחק טוב עד עכשיו, אבל גם בריק מאבד. והנה חוטף את הכדור טבריה, והכדור מגיע לכובש השאר עבד, והוא מצרף את שי קונסטנטין, והפתיחה ימינה של חביבלה, והוא מהיר יותר מרוזן, הוא רק צריך לקבל את הכדור, אבל קדימה, קיבל קצת אחורה, הולך לאמצע, למי הוא מוסר, רוצה מסירה כפולה, הנה, חביבלה עכשיו הולך לרגל שמאל, הולך לתוך הרחבה ומאבד בסופו של דבר. הכדור מגיע למזל, אולי בני יהודה עכשיו עם המתפרצת שלה, היא לא שולחת עכשיו מספיק שחקנים קדימה. כולם עדיין תקועים מאחור, רק שני שחקנים אני רואה למעלה, את מיקו ממן ואייפורד, וככה יהיה קשה מאוד. והנה טבריה חוטפת ומקבל שמאלה בלילתי. מה יעשה בלילתי? מחזיר למסיקה, באמצע יניב בריק, אבל הוא מוסר למזורק. והנה הקאווה, עכשיו טבריה רוצה להחזיק את הכדור אצלה ברגליים, זה הדבר הכי חשוב במשחק. עליי מרכבת כפי, חייבים להגיד לזכותו, אבל זה לא בא לידי ביטוי במגרש. למה? כי רוב הזמן הכדור ברגליים של דבריה, וזה בא לידי ביטוי במגרש, אין מה לעשות. הנה מזל עולה, הקאווה יחד איתו, ואבא ראשון, מיקו ממן מגיע, הנה מזל! הימה מכניס כדור בין שניים לאייפורד, זה היה טוב, אבל אייפורד חוטף, הכדור מגיע לממן. הנה ברשצקי, מצרף את רטה, לא מאבד. מוסר חזרה לברשצקי, חזק מדי, וזה מגיע לאקאווה, ונותן קטנה לבריק, שני הקשרים האחרונים, בריק מאבד. הנה ההזדמנות הטובה, אולי אפילו לבעוט משם לשער, אבל מזל מתמהמה. מוסר את הכדור לברשצקי, ברשצקי יוצא קדימה. הנה רטה בצד ימין, יש לו כדורים טובים לתוך הרחבה. בואו נראה עכשיו, מעלה את הכדור קרן לבני יהודה. בתוך הדק... כן. אתה יודע למה? כי ברשצקי ורטה מקבלים את הכדור לרגל, ואייפורד הם רוצים לתת לו עומק, כי הוא מהיר מאוד, וזה שונה לגמרי, שני הצדדים של המגרש. בוא נראה את ברשצקי עכשיו, אנחנו בדקה 27, רגל שמאל, צד ימין, זה תמיד כדורים לתוך רחבת חמשת המטרים של בומשטיין. ברשצקי נותן קטנה, הנה הכדור חוזר אליו, נותן שטוח לא מדויק.
הכל היה נכון עד המסירה האחרונה של מוטי וגדעון הקאו המרחיק. מגיע סתיו ישראלי, שחר רוזן, אולי עכשיו הדקות של בני יהודה שהיא קצת תחזיק בכדור ותתקוף. הנה סולומון דניאל, מי בא לקבל? הוא אומר שהוא, אנחנו רואים אותו אומר פה לרד תצא קדימה, אבל לא יוצא קדימה, חוטף לו מזורק. הקאווה מסתובב יפה על מוטי ברשצקי, מוסר את הכדור לריף מסיקה, השתתחות נהדרת של סתיו ישראלי, מגיע לרטה. סולומון דניאל, צריך להעביר צד סוף סוף, הנה עם ספיר איתך וקטנה לרוזן, אפשר לצאת מצד שמאל עכשיו, פותח, אייפורט על צד שמאל, ממש כמו קיצוני שמאלי, אבל לא מקבל, מקבל, ברי אבו בקר, האם השופט יפסוק לקרן? כי יכול להיות שנגע. קרן, קרן ל... קרן לבני יהודה. כל השחקנים בתוך רחבת חמשת המטרים. דקה 29. הנה הכדור עולה, ניסיון נגיחה מעל השאר. מיקו ממן הגיע ראשון. מיקו ממן מגיע ראשון, אבל הנגיחה שלו מעל השאר. פה ברי אבו בקר, חטיפה בלילתי, מנסה לעבור, מצליח, אבל חוטף לו בסופו של דבר ברי אבו בקר. ברשצקי יוצא קדימה, רגל של הבאבא, כדור חוץ לבני יהודה. ברי אבו בקר, רטה, עבירה על רטה של הקאווה, כדור חופשי לזכותה של בני יהודה. צהוב ראשון במשחק להקאווה. הנה אנחנו רואים שוב את העבירה, כן, שם לו את הרגל בקרסול, עבירה של צהוב 100%, צודק סניר לוי, צהוב ראשון במשחק בדקה 29. כדור חופשי, קח אותו מוטי ברשצקי, משאיר את הכדור לישראלי. רוזן מתקדם ימינה, צריך לבוא כדור לתוך הרחבה, מה יעשה מוטי עכשיו לרוזן? אולי רוזן יעלה את הכדור לתוך הרחבה, הוא מכניס את הכדור לכיוונו של ברשצקי, נגיחה למרכז, עדיין הכדור, ועכשיו אבד לא מרחיק טוב, אבא מרחיק. שביט מזל רצה לקבל את הכדור, התבאס מזה שהכדור לא הגיע אליו. הנה רוזן, עדיין בני יהודה בהתקפה. סולומון דניאל, טוב מאוד לרטה. ברשצקי מקבל באמצע, שם את הרגל לקאווה, חוטף לו את הכדור. צד ימין, חביבאלה ריק לגמרי. הנה הכדור אליו, האם הוא מגיע? חביבאלה יותר מהיר, האם איתך? איתך מגיע. חוץ לטבריה. שי קונסטנטין ייקח את הכדור החוץ. מי בא לקבל? אף אחד לא בא לקבל. הנה עכשיו בא בריק, נותן קטנה לקונסטנטין, צריך לבוא כדור לתוך הרחבה. זה מה שהוא עושה, הוא מעלה את הכדור לחבד, אבל לא מגיע, מגיע איתך, הנה הקאווה. הקאווה 18 מטר מהשאר, מסתבך. בסופו של דבר הכדור מגיע לרוזן, שמאלה לאייפורד, יצא מזה בני יהודה. רוזן, ספיר איתך, הנה באמצע סולומון דניאל, וממשיך אותו לרטה. ברשצקי, הנה מוטי, לא מספיק טוב.
בומשטיין בשקט ברחבה שלו, אם לא יהיה לו מי למסור, יש לו בעיטה חזקה מאוד לשוער הזה. סגרנו 32 דקות, תודה רע, שמאלה מקבל את הכדור מבומשטיין הבבא, הוא לא בועט, למרות שיש לו בעיטה אדירה, אחת הבעיטות החזקות בליגה הלאומית, בומשטיין לא בועט, הוא מתחיל תמיד את המשחק עם הבלמים, הפעם טבריה טועה, והנה ברשצקי, מסיקה עליו, הכדור לאמצע, הקאווה בכל כדור טועה, באמצע המגרש מגיע, הנה חביבלה, מאבד את הכדור, סניר לוי אומר לחביבלה קום, למרות שהוא רוצה עבירה, אולי עכשיו ברי אבו בקר עם משהו טוב, הנה מוסר את הכדור למוטי ברשצקי, על מפתן הרחבה, עליו ובלילתי, לוקח לרגל שמאל, הנה הזדמנות לביתה, אבל הכדור יוצא לקרן, יש לו רגל שמאל טוב. ולשחר רוזן יש רגל שמאל טובה, הוא נתן השנה בבלומפילד את אחד משערי העונה ברגל שמאל לחיבורים, והפעם הוא גם העמיד את הגוף, רצה לבעוט את אותו הבעיטה לשער, אבל הפעם זה קרן מצד שמאל. אנחנו בתוך הדקה ה-34, רץ שמאלה, המגן הימני, עידן רטע. כל הכדורים לתוך רחבת חמשת המטרים, כל ההגנה של טבריה חייבת להיות מאוד מאוד זהירה. הנה רטע, הכדור שטוח מדי, מגיע עד מזורק, עליו רוזן, מקפיץ את הכדור למסיקה. מסיקה לא מספיק מהיר, אבל אולי יצליח להגיע על ישראלי, אבל הכדור שלו פוגע בסופו של דבר בישראלי, זה מה שמסמן הכוון, סניר לוי מתקן אותו. דווקא הכוון... נכון, היום הוא טוב. היום הוא טוב. מה שמעניין כאן, שסניר לוי 30 מטר מהאירוע עם הגב לאירוע, והכוון 2 מטר עם הפנים לאירוע, וסניר לוי מתקן אותו. תשמע, הכוונים נהיו כוונים של אאוטים, וגם זה בקושי. הנה ההזדמנות של רקע בתוך הרחבה! לא מצליח לשים, אבל רגל מצוינת של ואבא. עדיין בני יהודה בהתקפה. אנחנו סוגרים 34 דקות. הנה מוטי ברשצקי. לסולומון דניאל. רטע, יכול להתקדם. הנה מוסר את הכדור לברי אבו בקר. בני יהודה חייבת אותו עם מסירות מתוחכמות, עד עכשיו זה לא בא לידי ביטוי. הכדור מגיע לסולומון דניאל. מה יעשה סולומון? מוסר את הכדור לברי אבו בקר. עד ספיר איתך. הנה שחר רוזן. על הקו פותח עכשיו אייפורט. צמוד אליו, על הגב, שי קונסטנטין. ברי אבו בקר, מקפיץ כדור מצוין לברשצקי. יעצור את הכדור, הוא יוצר את הכדור. על קו האורך, יוצא אליו מזורק. הנה הוא שם את הכדור ברגל סמוך, תוך הרחבה! מזל התכונן למספרת, אבל הכדור לא יצא. הנה אייפורט עוצר את הכדור. מצרף את שחר רוזן. וואו, אם זה מתלבש לשביט מזל, מה אנחנו רואים פה? הנה רוזן. ספיר איתך. אוהדי בני יהודה לא מפסיקים לעודד למרות הפיגור מהדקה 22 מהשער של אחמד עבד בנגיחה. אייפורד, עליו קונסטנטין, האם הוא יעבור אותו או שייכנס לרחבה? מוסר את הכדור אחורה לרוזן. באמצע ממתין סולומון דניאל, יכול לצאת קדימה. עכשיו יוצא אליו יניב בריק. כמו שלחמן אומר, טבריה קצת מתגוננת בדקות האחרונות. לכן בני יהודה... כן. יכול להיות... זה יכול להיות שזה השחקנים, מרגישים את ה-1-0, זה פסיכולוגית אצלם לרדת אחורה, זה טעות גדולה. הנה עכשיו מקבל ברי אבו בקר, שמאלה מצרף את ספיר איתך. יכול לצאת קדימה איתך, אבל מי למסור? כולם סגורים לגמרי, הנה שמאלה, שביט מזל, אבל איפה הכדור איתך ואיפה מזל? ממש לא, ממש לא. ממש לא, גם הכדור לא מדויק, היה כדור פשוט לתת שמאלה ולא דייק לשחר רוזן, כדור חוץ. הנה שוב חביבלה ורוזן, מאבד את הכדור. יותר מדי מהר בדקות האחרונות טבריה מאבד את הכדור לבני יהודה, אבל אולי זה לא יעזור, נראה. הנה ברי אבו בקר, כדור לתוך לאמצע, עכשיו אחמד עבד חוטף, אולי עכשיו אחמד וחביבלה יעשו משהו, אחמד חוזר אחורה. מוסר את הכדור לקונסטנטין, ותראו, במקום מתפרץ את הכדור מגיע לבומשטיין. שמאלה לאבבה, ועוד שמאלה בלילתי, אבל באמצע מחכה הקאווה, יכול לאבד וזה מסוכן, מגיע לבומשטיין. הנה עכשיו סוף סוף נראה את בומשטיין ברגל שמאל בועט קדימה, לכיוונו של עבד, עליו איתך, קצת תופס אותו, אבל השופט אומר להמשיך. מוסר את הכדור למזורק, נתפס קצת על ידי סולומון דניאל וסניר. סניר לוי, צהוב שני במשחק, בדיוק לשני שחקני מספרי השש של שתי הקבוצות. הקאווה מצד אחד, סולומון דניאל מצד שני. אנחנו קצת שחקים אחורה.
מסיקה ייקח איתה כדור החופשי. בריק. מה יעשה בריק? הולך לאמצע. מוסר למסיקה, צריך כדור לתוך הרחבה. מסיקה. בריק. הנה סוף סוף הוא מכניס כדור עומק, אבל נבדל של אבד. ישראלי יוציא את בני יהודה להתקפה. שבע דקות לתוספת, זה מה שנשאר לבני יהודה לנסות לאזן, או לטבריה לעלות כאן ל-2-0. בומשטיין. בריק יכול להוציא כדור, מוסר את הכדור עכשיו לאבד. אבד נדחף, במקום להמשיך, מנסה להוציא עבירה, תשמור על הכדור, בינתיים בני יהודה לא מחכה, יוצאת קדימה, ברי אבו בקר מקבל. ימינה ברשצקי. סולומון דניאל. מצד לצד לאייפורד, אבל זה לא יהיה מדויק, קונסטנטין שם ראש חוץ לבני יהודה. בריה בובקר. הנה באמצע סתיו ישראלי. רטה, רטה. הנה ברשצקי, מאבד, לא. שם רגל, לוקח ממזורק, מול סולומון דניאל עם הכדור. הנה ברשצקי. עוברת מזורק, על הקו. רגל ימין, מוציא כדור חוץ, לא. משאיר את הכדור במגרש. הנה מוסר את הכדור עכשיו למיקו ממן. מסיקה מגיע. הקאו המרחיק ללא כתובת, תראו איך בני יהודה לוחצת את טבריה וטבריה לא מצליחה לעשות שום דבר. ישראל ימינה, ברשצקי, לא מספיק טוב, הקאו, הנה החטיפה של מיקו ממן ומזורק יוצא קדימה. אחמד אבד. מזורי. חוץ לבני יהודה. הנה ההזדמנות של בני יהודה, עם מזל וממן, שניהם מאבדים את הכדור. קונסטנטין. באמצע יניב בריק. מסיקה, ימינה לקונסטנטין. הנה הכדור לחביבאלה. סוף סוף התקפה של טבריה. הנה חביבאלה, לתור הרחבה, אבד! לא! איזו החמצה של אחמד אבד! איזו עצירה של תמיר ללו! אני לא מאמין, התקפה ראשונה אחרי 10 דקות של טבריה והיא הייתה הכי קרובה ל-2-0. מטורף מה שהיה פה, איזה כדור משתתח אבד! אבל הכדור פוגע בללו שמציל כאן 2-0 בטוח. קרן. קרן לטבריה. בלילתי ליד הכדור. אנחנו בדקה 42. קרן, קרן לזכותה של טבריה, חשבתי אתם מרים את ההחמצה שהייתה פה לפני דקה, כי טבריה הייתה אמורה לעלות כאן ל-2-0, בטוח, גם התקפה נדירה מצוינת.
הנה הכדור קרן עולה. חברים, שי קונסטנטין מתח את השריר, יצא, נכנס במקומו נמיר אגה, שחקן לא רע בכלל, שידרנו אותו כמה פעמים, בינתיים יש לנו פציעה בתוך הרחבה. כן, אמרתי שיש לנו חילוף, נמיר אגה החליף את קונסטנטין שמתח את השריר האחורי ויצא מהמגרש, ובינתיים יש טיפול. לא, לא, נמיר רגע נכנס מגן ימני, לא שינוי, לא שינוי מערך. בינתיים, חברים, יש לנו פציעה כפולה, גם של תמיר ללו, מיד אנחנו נראה גם מי זה השחקן של טבריה, כי שניים מקבלים פה טיפול. את השוער השני, הנה הבבא וללו, שניהם נפצעו, הבבא כבר על המגרש, ללו עדיין מתקשה, ומתחמם השוער השלישי של הקבוצה ששמו נועם גיסין, מספר 99, הוא לידינו מתחמם, לא מכיר אותו, אם הוא שוער שלישי, בוודאי שהוא לא שיחק השנה בבני יהודה, ו... לא, זה לא נועם גיסין, זה מספר... לא, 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 זה לא נועם גיסין, זה רועי שוחט. רועי שוחט, כן, כי הם לא מסדרים לנו פה כמו שצריך את ההרכבים, אז כן, רועי שוחט, הוא מתחמם. עמי גניש מחמם את רועי שוחט, מספר 31, שוער שלישי, זה מה ש... כן, כן, כן. הנה, תראו. בואו נראה עוד הפעם. בואו. שיז, זה מכה ל... זה מכה לבני יהודה, כי תשמע, יונתן שבי, כמו שהזכרת לא מעט במהלך העונה, היה אחד המצטיינים. ללו נכנס לשער, אחד המצטיינים, ראיתם בעצמכם את כל המחצית הראשונה יחד איתי, כמה עצירות של 100% שער היו לו. ועכשיו להכניס שוער שלישי, רועי שוחט. אני לא יודע, ואם זה פגיעת ראש, צריך פה אישור מרופא, אני לא יודע, אני לא אוהב ששוער יעמוד בשער עם סחרחורות, זה רק מה שחסר לנו. אני מקווה מאוד שיקחו את ההחלטה הטובה לגבי תמיר ללו. שמעתי אותך קודם אומר שזאת הפתעה, אולי תחזור בך? נוף הגליל בש... ממש לא, בש... נכון, לא, לא, אני ראיתי את נוף הגליל בשבועות האחרונים. היא נכון לרגע זה שאנחנו מדברים, היא הטובה ביותר, לדעתי, מבחינת כדורגל. ראיתי אותה בבלומפילד לפני שבועיים בהצגת כדורגל על בני יהודה. בטח. הנה. מגן דוד אדום, אני רואה את האלונקה נכנסת, באמת, אסור לפגיעת ראש לקחת, אבל לא יודע, הוא חזר בו. ראיתי את מהאמבולנס מוציאים את האלונקה, ואז הבחור מהמגן דוד אדום, השופט...
מדסקסים. כן, אני אגיד לך, ראיתי את הבחור מוציא מהאמבולנס את האלונקה, רץ לכיוון הרחבה, ואז השופט הרביעי עומר בירן עצר אותו. לא הבנתי למה, הנה הוא פה לידינו עכשיו, הולך ליד עומר בירן. בינתיים שני אנשים בודקים את תמיר ללוב, אתה צדק 100%, לפעמים שואלים שחקנים ושוערים, אתם יכולים? הם אומרים כן, וזה הדבר הכי מסוכן שיש. בכל מקרה... אגב, אני רוצה להזכיר שאני לא הייתי במשחק של יונתן שבי. יונתן שבי באצטדיון בנתניה, נגד הרצליה, קיבל זעזוע מוח, נשאר עוד שתי דקות על המגרש וספג גול מדורג'אן. זה אני לא הייתי במשחק הזה, זה היה באצטדיון בנתניה. כן. אלירן עטר. אלירן עטר צועק שהוא רוצה להמשיך. אני לא יודע אם ללו אומר לסניר לוי שהוא יכול, אני לא יודע מה קורה פה, תשמעו, צריך רופא. אבל לא ראיתי שרופא, כן, לא ראיתי שרופא ניגש. הנה, סניר לוי מאשר לו לחזור לשער. ויש לנו מעכשיו 4 דקות, אל תסתכלו על ה-50 דקות שחלפו, כי ממש עם הפציעה סניר לוי הודיע על 4 דקות תוספת זמן, זאת אומרת מעכשיו יש לנו 4 דקות של תוספת זמן, של הפסקה של 5 דקות כאן באצטדיון באפולה במצב של... לא, אני לא חושב שרופא ייקח פה עניין של חוסר אובייקטיביות בגלל שהוא הרופא של טבריה. הוא רק עניין של בריאות השחקן לדעתי. אבל אנחנו בינתיים מקווים שללו יהיה בסדר, לא מה שקרה לשבי במשחק בנתניה נגד מכבי הרצליה. בינתיים אנחנו בארבע הדקות האחרונות של המחצית, מיקו ממן שם רגל, מפיל את הבבה, אבל השופט אומר להמשיך, כדור חוץ לפני יהודה. ייקח את הכדור עידן רטה, עוד כדור על המגרש. הנה מסיק עכשיו מוציא את הכדור. קדימה למיקו ממן. נותן קטנה עם מעקב לברשצקי, מסתובב. שם רגל בלילתי. הנה הקאווה, עד... אגה. אגה עם נגיעה ראשונה שלו בכדור. כדור של בומשטיין קדימה לכיוונו של אחמד עבד, עליו ישראלי. שניהם לוקחים, הכדור מגיע בסופו של דבר לעבד. צד שמאל פותח, מזורק. האם הוא יצליח להגיע? מגיע. עכשיו יוצא אליו רטה. אחורה, לבלילתי, עוד אחורה, לאבבה, ואבא, שוב אבבה. הנה מבלם לבלם, אמרנו לכם שהם אוהבים למסור הבלמים, עכשיו יבוא כדור קדימה, ברור, הנה קדימה, אבל כל כך לא מדויק, רטה מגיע. רטה משאיר את הכדור לישראל, היא מסיקה כמעט, כדור מגיע ללאלו, לא לוקח סיכון, בועט לאמצע המגרש. הקאו הראשון, מעל סולומון דניאל, הנה בלילתי, קטנה למסיקה, עם מעקב עכשיו למזורק. מה עושה מזורק? צריך למצוא שחקן לבד. הוא אוהב להחזיק בכדור. הנה מקבל חביבאלה, הולך לאמצע, מוסר את הכדור לא טוב, חוטף לו סולומון דניאל. שביט מזל, מסתובב, מוסר אחורה לספיר איתך. איתך כל כך לא מדויק. עד ואבא. שתי דקות, זה מה שנשאר לסניר לוויית סיום התוספת הארוכה בגלל הפציעה של תמיר ללו. הנה הקאווה. משאיר את הכדור יפה מאוד, לבלילתי, הנה הרטע עליו, כדור רוחב לכיוון השער, רצה למצוא את עבד, אבל הכדור יצא לו החוצה, ותמיר ללו ייקח את הכדור מקו 5 מטרים. זו מחצית טובה בהרבה של דבריה, הייתה כאן, היו כאן איזה 10 דקות טובות של בני יהודה, שראינו שטבריה חוזרת אחורה, אבל מבחינת מצבים, תמיר ללו המצטיין של בני יהודה במחצית הראשונה, וזה אומר לכם הכל, ה-1-0 של טבריה, שהיה יכול להיות הרבה יותר מזה. מזורק לא מגיע, מגיע רטה, מוסר את הכדור עכשיו לרוזן. עוד דקה. הנה הכדור לברי אבו בקר, מצליח בסופו של דבר למסור לברשצקי, עוברת כאן מחצית המגרש, עכשיו יש הצטרפות של בני יהודה קדימה.
גם רטה מגיע, אבל הוא לוקח לרגל שמאל, משאיר את הכדור לסולומון דניאל, צד שמאל לבד, רוזן, הוא לא נותן לו, אולי עכשיו הוא יראה את רוזן. סולומון דניאל אמור לנהל את המשחק, תראו כמה זמן הכדור רק אצלו ברגל, הנה עכשיו ארי אבו בקר, שמאלה ספיר איתך, עוד שמאלה שחר רוזן, צריך לבוא כדור רוחב, זה התקפה האחרונה במשחק, זה מה שהוא עושה, אבל הכדור שלו כל כך לא מדויק, האם מגיע רטה? מגיע, הכדור לא יצא, עכשיו תבוא אולי הגבעה של רטה, ברגל שמאל לתוך הרחבה, הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות של שביט מזל! אבל הוא נופל וסניר לוי מקרוב כל כך אומר אין שום דבר. סתיו ישראלי, לאיתך, משאיר את הכדור לשחר רוזן. התקפה האחרונה של בני יהודה, התקפה האחרונה בהחלט במחצית הזאת. הנה עכשיו הכדור לסולומון דניאל. הולך קדימה, מוסר את הכדור ימינה לברשצקי. מה יעשה מוטי בצד ימין? לוקח לרגל שמאל הטובה שלו, עליו מזורק. הנה הוא מקפיץ הכדור לתוך הרחבה, לא מגיע אל הכדור שביט מזל. וסניר לוי מסיים את המחצית הראשונה. דבריה אחת, בני יהודה אפס. אחמד אבא בדקה 22. אנחנו מחכים לכם, רז, עם פתיחת המחצית השנייה. בתחילת המשחק, אוהדי בני יהודה עכשיו פזורים על כל היציע המערבי, והם יושבים עכשיו בנחת ולא בצפיפות. יצאנו לדרך, סניר לוי מוציא את המחצית השנייה, טבריה ביתרון 1-0 משער של אחמד עבד בדקה 22. טל בומשטיין כבר מגלגל את הכדור לעברו של אבבה. מבחינת עידוד אין בכלל מה להשוות את אוהדי בני יהודה לאוהדי טבריה. אוהדי בני יהודה למרות הפיגור לא מפסיקים לעודד, את טבריה בקושי שומעים. כדור חוץ של ישראלי. הנה קדימה, סולומון דניאל. שם ראש הבבה, מגיע כדור לאלי בלילטי. קטנה למזורק, יצאו יפה, אבל הכדור מגיע לפופנה. הנה נגיעה הראשונה של הבלם, מגיע לברי אבו בקר. מצרף את שחר רוזן בצד שמאל. אגב רז, בשבוע שעבר דיברת על הגילוח הזה של פס האורך הזה לאורך המגרש. אתה יכול לחזור על זה? מה זה הפס הזה, הגילוח הזה? מגרש כל כך יפה, משטח דשא כל כך טוב, והפס הזה די מכער את המגרש. הנה ההזדמנות עכשיו של מוטי ברשצקי, רגל של בלילטי, חוץ לבני יהודה. לא, לא, לא. נכון, זה נראה ככה, לא הקטינו, המגרש הוא יפהפה, פרט לפס האורך הזה שמפריע, אז אמרתי, זכרתי שדיברת על זה בשבוע שעבר, אמרתי, נשאל אותך, אנחנו כבר שתי דקות בתוך המחצית השנייה עם כדור חוץ, לזכותה של טבריה, ייקח אותו אלי בלילטי. נזכיר, אלירן חודדה עם אותם 11. עומר פרץ עם שני חילופים. זה לא משהו של שבוע שבועיים אתה אומר. הנה ברי אבו בקר מקפיץ כדור טוב לעברו של מזל, נגיחה ראשונה מגיעה עד הקאווה. שרפת, וואו, זה בדיוק הקו של הטרקטור שעושה את זה. בינתיים אייפוד עם אגה, יש לחץ עכשיו של האייפוד, שחקנים. האם מסיקה יוכל להמשיך? עכשיו הוא קם, יופי, העיקר שיהיה בריא. כדור חוץ מסמן סניר לוי, לזכותה של טבריה.
ואבא, עד בומשטיין השוער. הנה הכדור ארוך לברו של מזורק, תודה רז, הנה הכדור מזורק, מקדים את ישראלי, אבל הכדור יוצא לחוץ, חוץ לזכותה של בני יהודה. המשחק נפתח במחצית השנייה די בעצלתיים, כאילו שתי הקבוצות רוצות לראות. מה שאני מקבל עדכון עכשיו, נצטרך עוד מעט, אני אשלח הודעה לבני יהודה לקבל אותה באופן רשמי, מה שאני מקבל עכשיו, שכנראה ללו שבר את האף. אבל אנחנו עוד מעט נתעדכן על זה. כנראה שללו שבר את האף. בינתיים היי פומצם רגל. הנה הכדור עכשיו לעברו של ברי אבו בקר. 10 עוברת 10, את בריק. מוסר את הכדור לברשצקי, שחר הירש. שחר הירש לברשצקי. צד ימין פנוי. עלה בלילטי, מה יעשה מוטי? הולך לצד ימין, כדור רוחב. לידיים של בומשטיין. כן, קודם כל מוטי יותר זריז ממנו, ובלילטי הוא תוקף נהדר. הכדור קדימה, מגיע לספיר איתך. שמאלה לשחר אוזן. פופנה משאיר את הכדור ללאלו, ללאלו בוא את הכדור בגובה לכיוון מחצית המגרש לכיוונו של הירש. הנה ואבא מגיע ראשון, אבל הכדור מגיע לברשצקי, מוריד עם החזה לשביט מזל. נותן קטנה לסתיו ישראל, היא עבר מעמדת הבלם לעמדת המגן הימני, רטה בחוץ, הנה שביט מזל, עליו בלילטי, בוא נראה אם הוא עובר את, את בלילטי, הוא עובר, הוא כבר בתור הרחבה, הוא לוקח לרגל שמאל, מבקש תוך כדי ריצה עבירה מסניר לוי, אבל סניר לוי נתן לך להמשיך, היית צריך להמשיך, בינתיים אחמד אבד, שם רגל, הכדור מגיע למזורה, בלילטי ויש עבירה. הזאת. תראו, תראו את התמונה, רז, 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 תראו את התמונה, איך הוא כל הזמן מנגב את האף, האדם, האף שלו מדמם. הכפפות בדם, אם תשימו לב על הכפפות, הכפפות הם עם דם. או, איזה החלטה לקחת, לתת לשוער עם אף שבור לשחק. בכל מקרה, עכשיו אנחנו עם חוץ לזכותה של דבריה. עברנו 6 דקות במחצית השנייה, עדיין 1-0 לדבריה כמובן, מהשאר של אחמד אבד בדקה 22. ברור, ברור, שופטים שחקנים לא מכניסים למגרש עד שהם לא מפסיקים לדמם. בואו נחזיק אצבעות ללאלו שבפחות מבחינה בריאותית ירגיש טוב. הנה הכדור שלו שמאלה לעברו של רוזן. אחורה לאיתך. אחורה ללאלו. מה יעשה תמיר ללאלו? שוב מוסר את הכדור לאיתך. מה הכעס של מועדי בני יהודה? הם בכעס על חביבאללה שנפל פתאום והם צועקים עליו פה ליד הגדר. למדיים דבריה מוציאה את הכדור לחוץ. לא יודע למה אייפורט מתחילת המחצית השנייה רב עם שחקן לדבריה. שני שחקנים של דבריה, גם מסיקה, גם חביבאללה עם מכות ברגל. סניר לוי, אני מקווה שישתלט על המשחק. עוד פעם אחת אני מוציא אותך החוצה, אני רואה את זה מפה בוודאות שהוא אומר את זה לאגה. אגה ואייפורט כנראה לא אוהבים כל כך אחד את השני. עוד הפעם צד ימין, מזל לישראלי, רגל של הקאווה, חוץ ליד דגל הקרן לזכותה של בני יהודה. מזל משאיר את הכדור לסתיו ישראלי. אם בני יהודה הייתה משחקת כמו הקהל שלה, היא הייתה ביתרון 3-0 פה. הקאווה כמעט יוצא מהמגרש, יצא. השופט מסמן חוץ לבני יהודה. ישראלי מוריד לסולומון דניאל. הנה בריה אבו בקר באמצע.
שמאלה לרוזן. משאיר את הכדור לספיר איתך. הולך קדימה ספיר איתך. יכול להסתבך עם אחמד עבד, אבל מצליח לצאת מזה. הנה עכשיו איתך, מוסר את הכדור לאייפורט, לא מדויק. איתך היום לא מדויק, כדורים שלו לא מגיעים טוב. חוץ לטבריה. נמיר אגה. הקאווה, בועט קדימה, לעברו של חביבאלה, מחזיר לו. מתערב, בריק. אוי, הם הולכים אחורה, זה מסוכן. הנה, הם מאבדים את הכדור, ידעתי שזה מה שיהיה. הנה רוזן. דניאל. קטנה להירש, קטנה למזל, אבל לא מצליח לעבור שם את בלילתי, ויכול לוצאת מסיקה עם שני המהירים שלו. מוסר את הכדור שמאלה למזורק, תראו את הפתיחה שמאלה של בלילתי, הוא צריך לתת קטנה לבלילתי שמאלה, לא נותן לו ומאבד. עשה דרך של 80 מטר בלילתי רק לקבל את הכדור, ומזורק בטעות גדולה מאוד, מנסה הכל לבד. ובני יהודה תצא עכשיו היא להתקפה, עם ברי אבו בקר, שמאלה לעברו של אייפו. אג'יי אייפו, מחזיר לברי אבו בקר. פופנה, הנה סתיו ישראלי, צד ימין לבד. מוטי ברשצקי, עכשיו מגיע אליו בלילתי, הוא יכול לעבור אותו באחד אל אחד, הוא לוקח לאמצע. הוא מסדר לעצמו רגל שמאל, הוא מסדר לעצמו שמאל, אבל מעל השאר. עבירה על מזורק, כדור חופשי לטבריה. מזורק נשאר על הקרקע, סניר לוי עכשיו ניגש לשאול לשלומו. הנה טבריה מחדשת עם יניב בריק. נמיר אגה. הנה הכדור לא טוב, מגיע למזורק. הנה עכשיו שמאלה מקבל, אולי יהיה בלילתי. אולי עכשיו, כן, הוא מקבל, אבל כל כך לא מדויק. מזורק בתחילת מחצית שנייה איומה. מאפשרת לבני יהודה עכשיו לצאת קדימה. ברשצקי. שמאלה מקבל רוזן. חביבאלה, איזה מהירות, צם רגל, איזה יופי של סגירה של חביבאלה. נמיר אגה, לא מדייק. סתיו ישראלי, שביט מזל. הנה מזל, יכול לעשות משהו עכשיו, הולך לאמצע, מוסר את הכדור לברשצקי, עוד הפעם בעיטה בשמאל, עוד הפעם מעל השער. בלילתי שעשה כל כך הרבה פעמים את הדרך קדימה ולא קיבל את הכדור, עכשיו על הדשא, נפגע, נראה אם הוא יכול להמשיך. טבריה איבדה כבר את המגן הימני שלה, את קונסטנטין, עכשיו זה אלי בלילתי המגן השמאלי. סניר לוי ייקח את הזמן הזה, גם ככה אנחנו הרבה מעבר ל... רוצים לראות מה קרה לאלי בלילתי. בינתיים ללו עדיין מקבל טיפולים באף שלו, הנה הכדור. בוא נראה את בלילתי. כן, קיבל קטנה ברגל ימין, נשאר על הדשא, מקבל טיפול עכשיו מחוץ למגרש, וסניר לוי אמור לחדש את המשחק. תמיר ללו, תשמעו איזה מצב הוא עומד, בלי הפסקה, מגבת מלאה בדם. הנה
הנה בומשטיין, כדור ארוך לכיוונו של חביבאלה. עבירה של רוזן על חביבאלה. כדור חופשי לטבריה. אנחנו 59 דקות, 14 דקות בתוך המחצית השנייה. ייקח את הכדור, מסיקה. שוב בני יהודה מסתדרת, 20 מטרים משערה, אפילו יותר. מכניס כדור לחביבאלה, כמה הרצון היה טוב. לא. וואו, אבא טוב. נפגע שחר הירש, אבל בני יהודה ממשיכה. אחורה לשוער בומשטיין. שחר הירש מתאושש. רוזן, מאבד למסיקה, הכדור לאבד, אבד לחביבאלה. בוא נראה את חביבאלה עם המהירות, חודר להרחבה, צריך לצאת כדור רוחב. זה מה שהוא עושה! אבל הוא בועט לה ישר לידיים של ללו. הנה מהירות, מצד לצד. עכשיו ברשצקי. סולומון דניאל, מוכשל, כדור חופשי. כדור חופשי לזכותה של, תודה רז, של בני יהודה. צהוב שלישי במשחק, הפעם מקבל אותו ריף מסיקה. אחרי הכשלה על סולומון דניאל. העידוד בלתי פוסק של אוהדי בני יהודה. הנה הכדור לאמצע מצוין של פופנה. הזדמנות טובה לבני יהודה, יש שטח. מכניס כדור חזק. גם אם שחר הירש היה רוצה להגיע לכדור הזה, זה לא היה עוזר. רוזן ראה את שחר הירש בכניסה לתוך הרחבה, אבל הכדור חזק. הנה הבבא כבר מהצד השני. מקפיץ את הכדור לכיוונו של אבד. עבד מול פופנה, יוצא הכדור מחוץ למגרש, חוץ לבני יהודה. אני רואה אותו, אבל הוא לא מתחמם, הוא עומד בצד. הוא מדבר עם סביליה בעצבים. כן, נו זהו. ראיתי אותו מפסיק להתחמם, מאוד רוצה להיכנס, הוא וסביליה נעמדו באמצע החימום. תשמע, אם לחצי שעה הוא לא נותן לו, אני לא מובן לי הקטע הזה. בוא נראה את ברשצקי, נתעסק עם מי שכן יכולים לשחק עבירה. עבירה של בלילתי, כדור חופשי לזכותה של בני יהודה, 62 דקות, מאחורינו. ברשצקי עם הכדור החופשי. אומר לו פופנה, חכה. אני זוכר את הגול של פופנה נגד נוף הגליל במחזור הראשון, נתן בשמאל בומבה למשקוף ופנימה. בוא נראה אם הכדור יורד לו עכשיו גם כן לרגל. הוא גבוה, הוא רוצה את הכדור לראש. בוא נראה את ברשצקי. הנה הוא מעלה, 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 פופנה מגיע! אוי, זה היה קרוב, איזה קרן לזכותה של בני יהודה. איך ראית את ההתקדמות של פופנה לכיוון הכדור? בסופו של דבר, אגה, הוא זה שמוציא את הכדור לקרן, קרן לבני יהודה. על רקע בני יהודה מלחמה, אנחנו מקבלים קרן של ברשצקי, דקה 63. מוטי עם רגל שמאל, הנה הוא מעלה את הכדור לתוך הרחבה, הנגיחה ליד הקורה. אבל השופט שניר לוי אומר, עוד קרן. קרן ממש לקורה הקרובה. כן, כן, תדע לך שואבא הסתכן פה בשער עצמי. אבל הכדור לקרן, קרן נוספת של ברשצקי. חמישה בתוך רחבת החמש, תראו מה זה. הנה הכדור עולה לחמש, בומשטיין יוצא גם במשקוף וגם מהגרף, חביבאלה מרחיק, הנה אייפורט, הנה ההזדמנות, אבל מגיע בינתיים, רואה סניר לוי, עבירה בתוך הרחבה לטובת טבריה על ריף מסיקה, תכף נראה מי זה השחקן השרוע. בכל מקרה ראה סניר לוי קרוב מאוד, כן כן, ראה סניר לוי קרוב מאוד את הפגיעה בריף מסיקה, ואפילו בוא
בוא נבקש מהצלם להראות לנו שוב את אמיר ללו. כל הפסקת משחק הוא מקבל טיפול. תעביר את המצלמה רגע ימין, אני רואה את אמיר ללו איך מקבל טיפול באף כל המשחק. ליד אתם תראו את אמיר ללו כל הפסקה, תסתכלו. לדעתי הוא יחליף את אייפורד, לא נראה לי שהוא יחליף את מזל או ברשצקי. בינתיים פגיעת ראש, שוב שניר לוי מכניס זה, ותראו, הנה עוד פעם, תסתכלו על ללו, תראו, הפסקת משחק. אני לא יודע, אני לא יודע. לא, מה זה? אתה שואל מה היינו עושים. זאת אומרת, אם החוק שהוא לא מפסיק לדמם, אז הוא לא יכול לשחק, אבל כנראה סניר לוי הולך פה לכיוון של בני יהודה, שאין לה שוער רציני על הספסל, ותשמע, הוא זורם איתם. אני לא יודע אם זה חוקי, אבל תשמע, זה מה שאנחנו רואים. אוקיי. בוא. הנה הכדור לתוך הרחבה, לא מגיע מזורק, יכולה לצאת בני יהודה. אוטוטו אלירן עטר בפנים. מיד נראה גם את מי הוא מחליף, לדעתי זה יהיה אייפורד, חטיפת כדור של הבבא. הנה מסיקה, לבלילתי. מה יעשה אלי בלילתי? מנסה לתת קטנה, עושה גם עבירה על שחר הירש, וסניר לוי פוסק, כדור חופשי. כן. אז כמו שאמרנו, אלירן עטר, אייפורד, אייפורד לא ממשחק טוב היום, בטח ציפה ממנו עומר פרץ להרבה יותר. כדור מצד לצד, מגיע בלילתי עם הראש לכיוון מזורק. האם מזורק מגיע? מגיע. בוא נראה מה הוא עושה. צד ימין, מקבל. עבד! והכדור לא נכנס. הכוון עומד על הקו, שום סיכוי שנכנס. איזה החמצה של עבד. נתן פס לרגליים של תמיר ללו. יכול היה לעלות את טבריה ל-2-0 ולסבך בצורה קשה ביותר את בני יהודה. החמצה ענקית של עבד. ומן הצד השני שביט מזל. עליו הבבא. הבבא שם רגל. מה פוסק השופט אומר להמשיך? עבירה של הבבא. עזוב אותי מהפס הזה, נו, מה אתה נותן לי פס לרגליים של שוער? די, נו. כל חלוץ נותן פה גול. די, נו. תקשיב טוב, רז צודק. נתנו לכם חלוצים שאתם באים מול השוער 7-32. ברשצקי עכשיו, אם בלילתי, האם הוא עוברת בלילתי? לא. מה פוסק השופט? קרן. אלק, זה 2 מטר ממנו, הוא לא יודע לקבל החלטה, איזה כוונים יש פה, זה התפקיד היחיד שיש להם, לראות אאוטים וקרנות, גם את זה הם לא רואים. בכל מקרה אנחנו עם קרן, מה שרציתי להגיד, נתנו לחלוץ מול שוער 7 מטרים, 32 סנטימטר, אין יותר טוב מזה לחלוץ, והוא בועט עליו, על הרגליים של השוער. בואו נראה את מוטי ברשצקי, סיימנו 68 דקות, עוד הפעם הקרן לתוך רחבת 5 המטרים של בומשטיין, כולם שם. הנה הכדור עולה, עולה, בומשטיין יוצא מהגרף, עדיין עכשיו הקאווה, עד רוזן, מה יעשה שחר? רואה ימינה את ברשצקי, אין נבדל. עליו מזורק, לוקח לשמאל, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, הנה הניסיון של מזל, ראש שמה של נמיר אגל, קרן מצד ימין, מצד שמאל, ייקח אותו עכשיו, אלירן עטר.
אני מריח כאן שוויון. הנה שחר רוזן, מחזיר את הכדור לאלירן. אלירן מעלה, הנה הנגיחה, הרחקה, מגיעה עד ברשצקי. מוטי, מוטי, לוקח לרגל שמאל, לימין ויוצא מהמגרש. החלטה לא טובה של מוטי ברשצקי בתוך הרחבה, היה צריך ישר להרים את הכדור לתוך הבלגן בחמשת המטרים, ניסה לעשות את זה לבד, הכדור יצא לו מהמגרש, יכולה טבריה לקחת אוויר. נו? הנה חביבלה, עליו רוזן, בא ברי אבו בקר, חוטף. הנה באמצע סולומון דניאל, צריך להמשיך אותו לישראלי, זה מה שהוא עושה, ישראלי יכול לצאת קדימה. באמצע המזל, מסתובב יפה על הבבה, צהוב נוסף לטבריה. כרטיס צהוב יעקב הבבה. אנחנו בדקה ה-70, ממהר את טבריה עם מוטי. פותח לו בצד ימין ישראלי, צריך סובב את הגוף ללהרים איך שבא. בוא נראה אם זה מה שהוא עושה, זה מה שהוא עושה, הוא מרים לתוך הרחבה. שחר הירש משאיר לברי, ברי לשחר הירש, הנה ההזדמנות. אומר הקאווה, לא פגע בו, נפגע בעצמו. סניר לוי אומר להם להמשיך. הנה הכדור עכשיו קדימה לפופנה, תראו איפה פופנה מוציא קרן מבלילתי. שימו לב לתמיר ללו, עד הספסל הוא הגיע. תשמעו, אני מחזיק אצבעות ללו שיסיים את המשחק כמו שצריך. תשמעו. הנה ברשצקי, הנגיחה של שביט מזל, בן פקעת שחקנים של טבריה, ראינו את הראש של מזל, אבל הכדור יוצא לחוץ, ואבא מרגיע אותם עם הידיים. טבריה חייבת לצאת קדימה, בדקות האלה שהיא תסתגר, היא תחטוף את השוויון. מיד נראה מי נכנס. הנה החילוף של... הנה שפסו, אהרון שפסו עומד להיכנס, הוא שחקן הגנה בדרך כלל, בוא נראה. עבד מסתובב לאמצע, נותן להקאווה, תראו באמצע כמה לבד מסיקה אחורה, ואבא אמיר אגה מחזיר למסיקה. מה, והולך על 5-3-2? ריף היה במחצית הראשונה טוב, במחצית השנייה בגלל שהקבוצה מסתגרת, זה לא נותן לו טוב. אבל הנה אולי עכשיו בריק יכניס כדור טוב, הנה מכניס למסיקה, יש לו את זה. נראה אם הוא מוסר, הוא בועט, מה הוא עושה? נותן ימין עליך חביבלה, עליו רוזן. שוב ריף, הנה בריק. הקאווה, מסתובב על מזל. איבדו את המומנטום של המהירות עם ריף מסיקה שיצאו עם הפנים לשער, תראו לאן הכדור הגיע. הוא יגיע לשוער בסוף, תראו שהוא יגיע לשוער. ואבא. אגה. מסיקה מגיע, עובר את רוזן, והנה חביבלה על הקו לוקח. יש לו מהירות שהוא בא עם הפנים. מה יעשה? הוא איב חביבלה. עובר את רוזן, נכנס לתוך הרחבה. צריך להוציא רוחב. למי הוא מוציא רוחב? מוסר את הכדור אחורה למסיקה. עושה טעות מסיקה שמשחק בהליכה, הנה הוא מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא, לא יוצא, נוגע. נוגע והכדור יהיה חוץ לזכותה. אהרון שפסו בפנים, ריף מסיקה בחוץ, תמיר ללו שוכב. אני כבר לא יודע מה להגיד. אני, תשמעו, אני אומר...
זה הרופא של טבריה. תקשיבו, זה הרופא של טבריה. והוא אמר לסניר לוי במהלך המחצית, הוא לא צריך לשחק. אני לא רציתי לקחת את זה לכיוון הלא אובייקטיבי. רופא הוא רופא, הוא קודם כל צריך לטובת הרפואה של האדם. ואני לא חושב שהוא בא ממקום של טבריה להגיד, תוציא את השוער. הוא ידע שאם... לא, זה מה... בטא, אני... הוא ידע. הוא ידע שאם שבר באף זה קשה, הרופא לא אמר לו את זה סתם לסניר לוי. מי זה נועם גיסין? אייל, נכנס לשחק במקום שביט מזל. פעם ראשונה בבני יהודה לדעתי. תשמע, איזה החלטה של עומר פרץ, לא ראיתי אותו אף משחק, ושידרתי הרבה משחקים בבני יהודה, מחליף את שביט מזל. בינתיים, כמו שאמרנו, ריף מסיקה בחוץ, ארון שפסו בפנים, אבל ארון שפסו בקישור. אין 5-3-2, פשוט עשה קישור הרבה יותר חזק. הנה אבד, עליו פופנה, האם הוא עובר את פופנה? מכניס כדור לאמצע, הנה מזורק, מזורק! מה פוסק השופט? נוגע ביד, מה אתה נוגע ביד? מזורק חכה לשריקה, תראו איך הוא מתאבד על הכדור עם היד ויקבל צהוב. מחצית כל כך לא טובה למזורק. הוא מחזיק את הפנים, פרנקו מזורק, קיבל צהוב מסניר לוי, וסניר לוי אומר להם להמשיך. נועם גיסין הגיע מאדומים אשדוד. הנה מקבל את הכדור ימינה עכשיו. מנסה לעבור ומוציא עבירה. הגיעה הראשונה שלו בכדור, אני כבר רואה שהוא שחקן עם רגל שמאל, לקח אותו, ישר עבר לאמצע לרגל שמאל. כדור חופשי לבני יהודה. אנחנו בתוך הדקה ה-77. סתיו ישראלי לגיסין. וואו, איזה החלטה של עומר פרץ לתת לו להיכנס. תראו את הכדור שלו מצד לצד. לא מדויק, אלירן עטר אומר לו, למה אתה עושה את הכדור הארוך הזה? תן פס למישהו לידך. צודק אלירן. סניר לוי לא פרייר, טאם בומשטיין, בא לקחת את הכדור מהקצה של המגרש, אומר לו בומשטיין, תקח את הכדור מהילד, מטר לידך. הלאה, התחילו עם ההצגות האלה, דבריה, עם המשיכת זמן. בומשטיין. חביבל יעלה. אבד. רגיחה טובה, מזורק. חביבאלה, חוטף לו ברי. ישראלי. ברי אבו בקר, כדור לא טוב. נגיעת יד. יד לזכותה של... בני יהודה, 78 דקות, סגר. ספיר איתך. ברשצקי, שמאלה. אחורה עד ספיר איתך. כיסין. ישראלי. באמצע ברי אבו בקר. בר שצקי. הנה רגל. יכולה לצאת עם בלילתי.
הנה המתפרצת של עירוני טבריה מהחטיפה של בלילתי עד לצד ימין לחביבאללה. רק עכשיו מגיע רוזן עליו, גם ברי אבו בקר, הוא עובר את שניהם, הולך קדימה, מנסה לעבור עוד אחד, לוקח לרגל שמאל, מוסר את הכדור למזורק, 2-0! פרנקו מזורק בדקה 79! בהתקפה מהבודדות במחצית השנייה! מסובב כדור, פוגע בדרך בשחקן של בני יהודה, אבל את מי זה מעניין? 2-0 טבריה, דקה 79, פרנקו מזורק. לא מאמין, ואתם לא מאמין מה שאתם שומעים פה. אוהדי בני יהודה מאחורי עומר פרץ צועקים לו להתפטר. וואו, 4 מחזורים נותרו, וזה מה שצועקים אוהדי בני יהודה לעומר פרץ. אבל אנחנו ממשיכים, אני לא סוגר כלום. אני יודע מה זה כדורגל, יש 10 דקות ותוספת זמן. היו דברים מעולם. עוד החמצת כדור של נועם גיסין. ואנחנו רואים מהצד השני את המהיר השני, קודם זה היה חביבאללה, עכשיו זה עבד, עלף אופנה, הולך לאמצע, מאבד את הכדור, שניר לוי אומר לו קום קום קום, לא עשית טוב, בוא נראה שמאלה את רוזן. שחר רוזן לא שמר טוב את חביבאללה, נתן לו יותר מדי חופש, חייב להשתפר בהגנה שחר, בוא נראה את ברי אבו בקר, הנה ימינה מקבל את הכדור ישראלי, משאיר את הכדור לנועם גיסין, משאיר את הכדור ל... סולומון דניאל, בוא נראה את גיסין, רק רגל שמאל, בוא נראה מה הוא עושה, לוקח לאמצע, מאבד עוד כדור, תשמעו! הנה אבד מקבל כדור פופנה, שם שם הרגל כמעט בדרך לשלישי, הכדור כל כך לא מדויק של אהרון שפסו, יכול היה להשאיר את אחמד אבד לעשות את השלישי וכאן הוא היה גומר את המשחק. אבל אנחנו ממשיכים עם בני יהודה, עם מוטי ברשצקי, עם אלירן עטר, לא ראינו כלום מאלירן עטר מאז שנכנס, הנה באמצע סולומון דניאל. נראית בני יהודה קצת מבואסת, קצת מיואשת, רק גול אולי יחזיר אותה למשחק. סתיו ישראלי, נועם גיסין, רגל שמאל לתוך הרחבה, שחר הירש לא מגיע, מגיע ואבא בפעם, מי יודע כמה, ואבא מקדים את חלוצי בני יהודה עם הראש. אין יציאה, הם צועקים לו עדי טבריה, שסוף סוף אני רואה אותם מהצד השני מעודדים, מוחאים כפיים, הם כל המשחק לא שמענו אותם, שמענו רק את בני יהודה, ובאמת אוהדי בני יהודה מאוד דומיננטיים, ואלה אוהדי טבריה שמוחאים כפיים, הגיעו להנה ורואים 2-0, 8 דקות ותוספת זמן, זה מה שנשאר לטבריה להגיע באופן סופי היום, 4 מחזורים לסיום, אל המקום השני בטבלה. נראית ואבא איך מארגן את השחקנים, איך מעודד אותם, תשמע, זה באמת מנהיג. ולא מאמין מה שקורה לעומר פרץ. עשרות אוהדים מאחוריו, הנה ההבטחה מגיעה, הוא נאלץ לעזוב את הספסל ולצאת מהספסל. האוהדים על עומר פרץ מאשימים אותו בהפסד, צועקים לו להתפטר. פעם ראשונה שעומר פרץ בכל העונה הזאת עם בני יהודה יוצאים על עומר פרץ במהלך המשחק. הנה הכדור לבלילתי, פותח לו שמאלה בריק, אבל הוא לא נותן לבריק. בואו נראה מה הוא יעשה, עכשיו נותן לו, מחזיר לו. בלילתי,
קטנה לשפסו, הנה בלילתי, הנה שפסו, אין נבדל, השופט מסמן להמשיך. מה יעשה שפסו? מעלה את הכדור לרוחבה, נגיחה של ספיר איתך. מגיע מהצד השני, שפסו. שני שחקנים של בני יהודה עליו. מה פוסק סניר? כדור מקו 5 מטרים. צ'אב! צ'אב! נראית לי בני יהודה מבואסת מאוד. שלושה חילופים. כן, עלי חילופים, סזר אחרי חודשיים עם תחבושת על הברך, אני מאוד מקווה שהוא בריא ושלם ולא חזר קודם, איתן ולבלום גם בפנים, שפסו וסניר טליאס גם בפנים, הכל השתנה פה לכיוון ה-5-4-1 של טבריה לדקות האחרונות של המשחק. הנה הכדור ברשצקי, נותן קטנה, סלמון דניאל, אבל הכדור יצא לקרן. קרן לבני יהודה, פחות מחמש דקות לתוספת של סניר לוי. שמע, הוא הוציא גם את חביבלה וגם את עבד, והלך על 5-4-1 עם סזר לבד בשפיץ, 4 קשרים ו5 שחקני הגנה. זאת המטרה, לשמור על ה-2-0, אבל אם הוא חוטף פה... למוטי וניר בליגה בשבועות האחרונים. תקשיבו טוב, אם נוף הגליל מתעורר חודשיים קודם, לא חודש קודם, הוא מועמד לעלות ליגה. בינתיים יוצא מהשער, טל בומשטיין ייקח את הכדור, השחקנים שלו לקחו אוויר לארבע הדקות האחרונות, ואחר כך תוספת זמן לא קטנה של סניר לוי. בואו נראה את בומשטיין. בתלבוש את הצהובה, יש לו בעיטה חזקה מאוד לבחור הזה. הנה הוא בועט את הכדור קדימה לכיוונו של ולבלום. עליו סולומון דניאל, מקדים אותו, אבל הכדור מגיע לברי אבו בקר. אולי בני יהודה באיזה התקפה אחת תעשה משהו, היא לא טובה היום במחצת השנייה. בואו נראה את רוזן, לעומת תמיר ללו, שעצר לפחות 3 כדורים בטוחים בדרך לשער שלו. טל בומשטיין לא עצר כדור אחד שהלך לשער שלו. זה רק אומר לכם איך בני יהודה שיחקה היום בהתקפה. בואו נראה את סתיו ישראלי. לידו גיסין, מקבל, מה יעשה? נועם, מצד לצד, לאיתך. טבריה עכשיו עסוקה רק בהגנה, הכל צפוף, הכדור למרכז, הנה הכדור מגיע לרוזן, רוחב, לאן נוגח שחר הירש, לגיסין, עדיין בתוך הרחבה, ועכשיו חוטפים לו את הכדור, מי אם לא הבבא? סזר מקבל, עליו פופנה, אחורה. הבבא יוצא קדימה, אם הוא מצליח להרים את הכדור למעלה, הוא משאיר את ולבלום מול השוער, אבל נותן את הכדור הישר לרגליים של ברי אבו בקר, שמאלה לאלירן עטר, מצליח לעצור. 2.5 דקות לתוספת של סניר לוי המצוין. הנה הכדור שלו לא מדויק, מגיע אלירן עטר עד הרגליים של בלילתי. פותח שמאלה, סזר, בסופו של דבר הבבא מוסר לסזר. מי בא לקבל? עכשיו אין את שני המהירים, לא עבד, לא חביבלה. בלי עבד וחביבלה קשה מאוד. תראו מתי נכנס סביליה, בדקה ה-88. שחקן שניצח לבני יהודה את המשחק בדקה ה-90 נגד מכבי יפו, נכנס בדקה ה-88 במקום סולומון דניאל. מסכים איתך, הנה סביליה בנגיעה הראשונה בכדור, יש קרן? לא, כוון אומר להמשיך. הקאווה במשחק מצוין, מחזיר אליו את הכדור, מקבל טליאס, מאבד טליאס,
מערים את הכדור, סביליה, אבבא שם רגל. אקאווה נותן קטנה לוולבלום, אבל סניר לוי אומר שום דבר. למרות שוולבלום על הרצפה, סניר לוי אומר להמשיך, בני יהודה לא תעצור, קום וולבלום. הכדור באמצע לברי אבו בקר. רוזן, שמאלה, לאטר, לוקח לימין שלו. החליק לירן אטר, לא נפגע. הנה הכדור באמצע טוב לפופנה. מאבד פופנה, סניר, הנה חוליו סזר, אחד על אחד, עם ספיר איתך, האם הוא מהיר, הוא אחרי פציעה. ספיר איתך משתתח, גולש, לוקח את הכדור, משאיר את הכדור לברי אבו בקר, דקה. זה מה שנשאר ואנחנו נראה כמה זמן תוספת זמן. ברי אבו בקר, כדור מצד לצד, אדיר. לגיסין, נועם גיסין, עליו בלילתי. עוד הפעם הוא מאבד, שום כדור מהרגל למחליף של בני יהודה לא יצא טוב. סתיו ישראל ייקח את כדור החוץ. בני יהודה אוהדים מאחורי הספסל, לא מרפים מעומר פרץ. חוליו סזר מגיע. מגיע, הוא לא מהיר כמו אבד וחביבאלה, אבל הוא גם יכול לעשות משהו, כי הם שניים מול שניים. מה יעשה איתן וולבלום? מנסה לעבור את פופנה, מאבד לפופנה. יוצא קדימה סביליה. כל שחקני דבריה מאחור, הם לא רוצים לצאת קדימה. הם תשעה מאחורי הכדור עכשיו. הנה אלירן עטר. הופה. לא מרפא ממנו נמיר אגה. שחקן שמטריד מאוד את הקיצוני השמאלי שלו, והיום זה אלירן עטר. שבע דקות מעכשיו. אם בני יהודה רוצה לצאת מפה עם משהו, היא חייבת להפקיע שער ממש בשתי הדקות הקרובות. בוא נראה את פופנה. מסתובב אחורה. כמעט חוטף לו חוליו סזר. עדיין פופנה. מחפש שחקן חופשי, מוציא את סתיו ישראלי. סתיו צריך להרים. הנה הוא מצליח להרים את הכדור לתוך הרחבה, לא מספיק טוב. הנגיחה של אגה, מגיע עד ברי אבו בקר. מה יעשה ברי? בא אלירן עטר לקבל, לא נותן לו, בצד ימין, נמצא ברשצקי, 25 מטרים מהשאר, נותן קטנה לסביליה. סביליה מסתובב, עדיין סביליה. הנה עכשיו מקבל גיסין, צריך להכניס כדור לתוך הרחבה. לא מספיק טוב, אבל סביליה שם, עדיין סביליה, הנה סביליה למרכז, הקאווה בחזה, גם סניר לוי, 3 מטר מהקאווה מסמן לכולם בחזה, אין כדור עונשין ב-11 מטרים, חוץ לבני יהודה, רץ לקחת את הכדור ספיר איתך. איך הם מסודרים בהגנה, בלתי אפשרי לחצות אותם, את התשעה מאחורי הכדור, רק מנסה למעלה, חוליו סזר, אולי לעשות משהו, השאר כולם בשמירה עכשיו, והנה רוזן מנסה באמצע לברשצקי, משאיר את הכדור לברי אבו בקר. רוזן לורך לאמצע, ברי אבו בקר צד ימין ממתין, סתיו ישראלי משאיר את הכדור לנועם גיסין. נועם צריך להרים את הכדור ברגל שמאל, זה מה שהוא עושה. שמעו, החילוף רע מאוד, לא הכרתי את השחקן, פעם ראשונה אני משדר אותו בבני יהודה. קיבל את הזמן שלו, איבד את כל הכדורים. חילוף לא טוב של עומר פרץ. אז תשמע, אז יום שלישי אנחנו מקבלים את המחזור המטורף. רז, צריך להגיד את האמת. אין לנו עולה. אין לנו עולה אחת אפילו מבין השלוש. אחת. פעם היו לנו ליגות שאחת... אוקיי. סביליה, ימינה, נועם גיסין, אחורה לסתיו ישראלי, ברשצקי, הולך לאמצע,
הנה מסירה כפולה, סביליה, סביליה בועט, והחכה של ארגנת טבריה, ולבלום, מקפיץ הכדור, עיבוד כדור, פופנה, שמאלה רוזן, ברשצקי מוריד כדור, שובה במגיע ראשון, איתך, עליו חוליו סזר, עבירה, שפסו קדימה, לחוליו סזר, איתך שם ראש, הנה ולבלום. עדיין ולבלום. הנה ההזדמנות, כמעט נכנס לתוך הסדיר טליאס, אבל מוציא כדור חוץ. השעון אומר שתי דקות. חוץ לטבריה, לוקחת הזמן. האם סדיר לוי ייקח גם את הזמן הזה? כי לנו נשארו עוד שתי דקות לתוספת. סזר בא לקבל על הקו. פריק במשחק טוב. בלילתי. הולך לקרן. חוטף לו סביליה. עדיין סביליה. נדחף. כדור חופשי. כרטיס צהוב לבלבלום. דקה וחצי. ברי אבו בקר. מוטי ברשצקי. שמאלה אלירן עטר. מה יעשה אלירן? הנה מקבל את הכדור ברי אבו בקר. צהוב לאלירן עטר. לא מפסיק לדבר אלירן עטר עם השופט, ואני יכול להגיד לכם שזה רק בגלל שהוא נכנס עצבני כשחקן מחליף, שהקבוצה שלו הייתה בפיגור, וזה מה שקורה. זה מה שקורה ששחקן נכנס עצבני, מתעסק עם השחקני היריב, מתעסק עם סניר לוי, מקבל כרטיס צהוב. כדור חופשי לזכותה של טבריה, דקה אחרונה. שפסו, מקפיץ כדור, כדור מגיע ללאלו. תמיר ללו נותן פס ימינה לסתיו ישראלי. כן, תודה רז, חצי דקה זה מה שנשאר. סביליה מנסה, הנה הוא הולך קדימה. אולי הוא יעשה את ה-2-1, עדיין סביליה. עכשיו מוריד את הכדור לברשצקי. אלירן עטר, שנכנס מאוד עצבני וקיבל עכשיו כרטיס צהוב מסניר לוי. הנה הכדור עכשיו לברי אבו בקר, מסתובב, עליו ולבלום. שוב ברי אבו בקר. רוזן, מאבד. הנה הכדור לעבור של... שריקת סיום! שריקת סיום באפולה! עירוני טבריה במקום השני! 2-0 על פני יהודה! דקה 22 אחמד אבד! דקה 79 פרנקו מזורק! איזה חגיגה אדירה של שחקני טבריה!